שלום, כאן סודו סול, לימודי אינדיזיין אחד על אחד, הדרכה אישית בחיפה בסטודיו הפרטי שלנו. כמובן שיש לכם את האפשרות גם ללמוד מהבית בהדרכה אישית אונליין. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם היום, קצת על יכולות אינדיזיין. יש לי פה כמה תמונות ואני אביא גם טקסט לכאן, אני אכניס פה סתם טקסט דמה. אני אעשה פה טייפ, יש לכם פה פיל ועשר לטקסט. מה שבעצם אני רוצה לעשות, נעשה אותו גם בלוק אבל יותר מאוחר. מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני רוצה לגזור חלק מהתמונה ולגרום לאזור הזה בעצם שיהיה דוחה טקסט. אז איך בעצם אני עושה את זה? עליי להשתמש בעצם בכלי הנקודות. אני אלך פה, יש לכם פה המון המון כלים, ופה אני אבחר לי את הפן טול, ואני אתקרב עם זכוכית מגדלת כדי לראות את האזור הזה קצת יותר טוב. אני לא הולך לעבוד בצורה מדויקת וגם התמונה לא ממש באיכות טובה, רק כדי ממש להסביר לכם את היכולות של התוכנה הזאת. אז אני בא לפן טול ואני מתחיל לצרוף את האזור הזה, פשוט מקליק ובוחר רק אותו, ככה אני אעשה את זה הכי מהר שאני יכול, שיהיה לכם הכי קל ומהר להבין את הרעיון. אני כבר מסיים עם זה, עושה את זה בצורה הכי מהירה שיכולה להיות, ואני סוגר את זה. כמובן שאני יכול לשחק עם הדברים האלה, אני יכול לגעת בנקודות, אבל לאחר מכן אני בוחר כאן את התמונה, אני עושה לה כאן edit וcut, ואני בוחר את המסלול שלי שהוא נמצא לי פה, ואני אומר לו כאן edit ו-paste into. זה נשאר האזור הזה. כמובן שאני יכול עם החץ הלבן עדיין לבחור אזורים בתמונה ולצמצם אותם, ממש להגיע לרמות דיוק מאוד מאוד גדולות. אני יכול לבוא לפה, עשיתי זה מכוונה לא מדויק כדי להראות לכם שהכל בעצם הוא עריך. אפשר לערוך כאן כל דבר. אני עם החץ הלבן, משחק ומסדר את הדברים פה. בחרתי, ויש לכם פה ידיות שאתם יכולים לשחק איתם גם. יכול לצמצם, להרים, נמצא בסוג של מסכה קטנה, אבל כרגע בשביל התרגיל ממש אני יכול לשחק עם זה. ואם אני לא רוצה נקודה, אני יכול לבוא לכאן למינוס, יש לכם כאן מינוס, פלוס, פשוט להעיף את הדברים האלה, ומסתדרים. כאן יבוא עם החץ הלבן לנקודה הזאת או לנקודה הזאת, ואני יכול למשוך. אבל נראה לי שהבנו את הרעיון. אני לא רוצה שזה יהיה גזור כמו סכין, מה שאני עושה אני בוחר את זה, אני הולך כאן לאובג'קט, אני הולך כאן לאפקט, ואני אלך כאן לבייסיק פדר, יש לכם פה אינספור אפקטים. פה בעצם אני יכול להגיד לו שירקח את הדברים, לא צריך 3, אפשר משהו גם פחות, נגיד 2, כבר הרבה יותר טוב ממה שהיה, אם כבר אנחנו פה נוסיף קצת הצללה, אני מאוד אוהב הצללות, ואני אעשה לו כאן קוטרול 0. אז יש לי פה את הגזירה שלי, יש לי פה כאן את הטקסט, זה נמצא למעלה, אני אשים אותו כאן, אני אקח גם את זה, אשים אותו כאן, את כל זה אני אקח ואני אשכפל עם alt כדי להדגים לכם איזשהו עוד דבר. אז אני בא לפה, ויש לכם כאן חלון של טקסטראפ, הוא מגיע לכם מהווינדוס, ווינדוס זה טקסטראפ, או הקוטרול Alt-W יביא לכם את זה. אני בא לכאן, ואז אני יכול להגיד לו שבעצם ילך ויעשה תחייה לטקסט על ידי shape, צורה, ואם אני אגדיל את זה עכשיו, אני אבוא עם השיפט ואגדיל אותו, אז בעצם אנחנו יכולים לראות איך שהדבר הזה בעצם מסתדר. כמובן שאני אבוא עם החץ השחור, אקליק בצד, אבחר שוב פעם את האזור שלי, וכאן אני יכול להגיד לו כמה בעצם אני רוצה שהטקסט ידחה לי, יזוז לי. כמובן שאפשר לעשות עם זה מיליון ואחד אלף דוגמאות. זאת דוגמה ראשונה שבעצם הטקסט מסתדר לכם לפי המסלול, גם את האזור הזה אפשר לקחת, אפשר לשים אותו פה, אז בעצם הכל מסתדר לכם. זה דבר ראשון, את זה הבנתם, אני אשים את זה כאן בצד. אני אקח את זה, והפעם אני אעשה דחייה אחרת. לא דחייה על פי צורה, אלא אתם רוצים בעצם לעשות הדגשה. אז איך אני אעשה את זה? אני לא אגיד לו שילך לפי צורה, אלא אני אלך פה לפי נגיד bounding box. זה גבולות הקופסה שלי. וגם פה אני יכול לבוא ולהגדיל את זה, עוד אינספור אפקטים, לעשות כאן איזשהו ריבוע לבן, מיליון ואחד אלף דברים אחרים. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון שלי, אתם מוזמנים לבקר אותנו באתר. חנוך סוסי.il או חפשו אותנו בגוגל סטודיו סול, לימודים אינדיזיין, אחד על אחד בחיפה, לימודי תעודה. כמובן שיש לכם מסלולים נוספים עם מורים פרטיים, אחד על אחד, בעבירה אישית וביתית שלכם. שבוע טוב. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. ביי ביי.